ש? שעשוע. שעשוע? שעולם. אוקיי, מה זה אומר? את מחפשת שעשוע, נכון? זה מה שאמרת, נכון? כן. או במילים אחרות, משעמם לך קצת. אה? אוקיי, בואי תפרי, אז מה זה אומר? אז מה הרצון? הרצון למצוא דברים ששעשעו אותך. אוקיי, התלהבות, התחדשות, משהו. שעשוע. בסדר. את אומרת, לא, אני מסתפקת ב... אני מסתפקת, לא, אבל בוא... לא, בוא נלך על ה... אם כבר, אז כבר, אכפת לך. יש לך משאלה אחת, מה את מעדיפה? שעשוע, התלהבות או זה? תבקשי את הכי גדול. אני פשוט לא מסוכנת עם מה שאתה אומר, כי... אוקיי. זה לא מה שאני מחפשת. להביא משאלות כרגע. פשוט נראה לי... לא, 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 ברור, אני אמרתי. נראה לי נורא נגיש השעשוע. זה הכל. אוקיי, איך משיגים שעשוע? מה את יודעת על זה? מה זה שעשוע עבורך? עכשיו נשאר. אוקיי, למה? בואי נותח את זה, למה? כי אנחנו מדברים ברצינות על משהו שהוא רציני, אבל גם קצת מצחיק. זה מין מפגש כזה חדש, יש בזה משהו מרגש. לא, אבל זה לא קשור לשעשוע. כן. נכון, זה משהו אחר, הדברים על שעשוע. בוא ניקח את מה שהיא אמרה ונהפוך אותו. מה היא אמרה? היא אמרה, כי אנחנו מדברים ברצינות. זה משהו גם רציני וגם... עכשיו, היא חווה את זה כשעשוע, מה ההיפוך שלו? אני חווה את זה כסבל. לדוגמה, מה ההיפוך? אפשר לסבול מזה גם כן. אני לא יכול להתייחס לזה ברצינות כי זה לא רציני, ואני לא יכול לא להתייחס לזה בכלל, כי זה גם קצת רציני. אתה יכול כאילו להגיד איזה חיים משעשעים אלה, שזה גם לא אכפת לי בשום דבר וגם אכפת לי, ואתה יכול להגיד איזה חיים דפוקים אלה, שגם אכפת לי וגם לא אכפת לי. ואם לא היה אכפת לי בכלל, אוקיי, נח. אם היה אכפת לי, הייתי הולך ומתאמץ ומשיג, אבל נדפקתי. גם אכפת לי וגם לא אכפת לי. כאילו גם אני רוצה להשיג וגם לא מספיק אכפת לי, ולכן לא מתאמץ עד הסוף. אתה יכול להגיד שזה שיא הרוע. כאילו גם נגרום לך לרצות, וגם נגרום לך לא באמת לרצות. אז אתה גם תרצה וגם לא תשיג, וגם תקטר על זה שאתה זה, וגם לא מספיק תקטר, קצור, נתקע אותך בתוך הרוע. אפשר אבל להגיד, תראה איזה משעשע זה. כי אם לא היה אכפת לי בשום דבר, אז לא היה משחק. ואם רק היה אכפת לי, אז הייתי מוסר את כל כולי ומשיג את זה, וגם אז לא היה משחק. אז איך עשו משחק? שגם לא ממש יהיה אכפת לי, ושגם ממש יהיה אכפת לי, ועכשיו, בתוך זה, יש לנו את ה... התקשקשו שאתה גם רוצה וגם לא רוצה, אז גם יש לך וגם אין לך, ואתה גם חצי, כל הסיפור. יש את אותו דבר שני צדדים. ואפשר להגיד שזה עצמו משעשע, אפשר להגיד שזה עצמו מאמין. כן, להגיד זה עצוב, להגיד זה עצמו. אוקיי, אז מה המהות, אז מה בעצם מחפשים? תמשיכי, מה את אומרת על זה, מה... על זה? כן, נגיד את הנושא של שעשוע. לא, בואי תפתחי את זה. זה מה שאני מרגישה שמה שאמרת נכון מאוד. אוקיי. Okay. אני רואה את שני הצדדים. ואני רואה למה זה בעצם מצב שהוא תקוע. וזה ההרגשה שלי בתקופה האחרונה. בסדר עם זה. רק בסדר עם זה? אני לא סוגר. אם היה רק בסדר עם זה? בסדר לי עם זה שאני קצת פה וקצת פה, וקצת מחפשת שישוע ולא ממש מחויבת לדבר. בסדר. תראה, תעשי לי, כשאמרה בסדר, זה ניטרלי. זה ניטרלי פלוס. אבל כשאמרה אני לא סובלת מזה, בעצם אמרה, היא בעצם אמרה אני לא נהנית מזה. את לא אמרת אני נהנית מזה. לא, אני לא נהנית. אמרת אני לא סובלת מזה. נכון. בסדר, זה כאילו ההיפוך שלו. למרות שזה עצמו כבר אומר את זה. בסדר, יש אני לא סובל מזה, בסדר, נו, בסדר, בסדר, יש את הבסדר, נו, יאללה, בסדר, יאללה. נתת לי סתירה פה, תן עוד אחד, בסדר. אבל אתה אמרת נהנה מזה. זה הגישה שלי כלפי זה היא לא ניטרלית, היא ניטרלית מינוס, לא ניטרלית פלוס. כי אני כן רואה יותר את הצד הקשה בזה. טוב, ובעצם מצאנו נושא שיחה. אוקיי? עכשיו בראש מצאנו נושא שיחה. אז נושא השיחה זה איך למצוא שעשוע בחיים. בסדר? אוקיי. מצאנו נושא שיחה. איך עכשיו, מה זאת אומרת? עכשיו בוא נדבר על המהות של זה, כאילו בוא נצא בצורה אחרת, איך להתייחס לחיים כאל משחק.
הילד קטן נכנס למגרש המשחקים, פעם שמעתי איזה רעיון עם X, לא משנה שם, ואז הוא סיפר שהוא לא מלא חוויות, אבל יש חוויה אחת שהוא לא הצליח לשחזר אותה. את החוויה שכשהוא היה ילד והוא נכנס למגרש המשחקים. הוא זוכר שכשהוא היה ילד והולך למגרש המשחקים, הוא היה חווה איזו תחושה כזאת של... יש סרט כזה גם נקרא לי ליהנות על החיים או משהו כזה, למות על החיים, לא יודע שהם כאילו מתייחסים לכל החיים כמשחק. עכשיו, אבל החוויה הזאת של לחוות את החיים כסוג של משחק, כמו שיש לונה פארק, כמו שיש איזה משהו כזה, לא כאיזה מקום שמדכאים אותי, פה מרביצים ופה מרביצים. יש פה איזה משחק מטורף. כל כך מטורף שגם מרביצים לחוות. כן, עכשיו השאלה היא, עכשיו זה בעצם נקרא לחוות את החיים כשעשוע, זה בעצם המהות של הדבר. איך להשתעשע מזה שרע לי? אוקיי, איך אני יכולה להשתעשע מזה שהשכן שלי יורק עליי? איך אני יכולה, מה משעשע בזה? איך אני יכולה להשתעשע בזה? אז השאלה הכללית, זה בעצם איך להתייחס לחיים כמשחק. אוקיי. מה אתם אומרים? מה אתם חושבים על העניין? כמטרה, כחזון? אז לא מעט את השחקת לדעת את המצב. ש? תביני, את הבנת אותי חצי נכון. להגיד החיים זה לא דבר רציני, זה לא נקרא להגיד החיים זה משחק. כי אם זה לא רציני, אז זה גם לא משחק. תקשיבי, אני אתן לך דוגמה. את מכירה משחק? יש משחק שאת מוכנה לשחק אותו? שש בש, מוכנה לשחק? יפה. אם הייתי אומר לך, בואי נעשה משחק. לוקחים את הכיסא, מרימים, שמים בצד שני של החדר. זה, שמים בצד שני. היית משתתף במשחק הזה? לא, סתם, זה משחק, לוקחים, מחזירים, ככה כל היום, מהבוקר עד הערב. עכשיו, את משתתפת במשחק? למה? כי זה לא רציני. מה זה, איזה משחק זה? זה מטופש מדי, נכון? למה משהו שאת כן משחקת? כי זה כן רציני קצת. אם הייתי אומר שהחיים הם לא רציניים בכלל, אז גם אין פה משחק. להגיד להתייחס לחיים כמשחק, זה לא רציני. כי אם זה לא רציני, אז זה גם לא משחק, זה לא מעניין. איזה משחק זה? זה לא רציני, זה סתם, זה בזבוז זמן. איך אני יכול ליהנות מבזבוז זמן? להגיד שזה משחק, פירושו להגיד שזה גם רציני וגם לא רציני. אם זה רק רציני, איזה צרה נפלה עלינו, מה? גם חיים, גם מתים, מה? זה סיפור רציני פה. זה אומללות. בן אדם עובד כל כך קשה כדי לא למות, ובסוף הוא מת. אתה יודע, איזה דיכאון אפשר להיכנס מזה? לא משנה מה אתה משיג, בסוף הוקחים לך. זה... בעיה רצינית. עכשיו, ואם אתה אומר, טוב, מה זה משנה? הכל פה דמיון, הכל חלום, הכל זה. שיש כאלה שאומרים, הכל חלום, הכל דמיון, הכל משחק, הכל אשליה. גם אז זה לא, גם אז זה רק בחוץ, זה רחוק. גם אז זה לא נותן שום דבר. כי מה עשינו? טוב, אז הכל פה אשליה, הכל זה, הכל זה, מה עכשיו הבאת אותי? לבית כברות עוד יותר גדול. כי אם באמת היית מצליח להתנתק לגמרי מלא, אבל אתה לא מצליח להתנתק לגמרי, אתה גם הבנת שזה אשליה, אתה גם תישאר פה. עכשיו אתה עוד, כי אתה, לא, אתה כבר לא מצליח להתייחס לחיים ברצינות, אז אתה כבר לא יכול ליהנות מהם. השילוב, מה זאת הנקודה? אלה שאומרים שהחיים זה אשליה, חלום, התעוררו במרכאות. עכשיו, מה זאת אומרת התעוררו? אני אתן לכם דוגמה, נגיד בן אדם ישן, יש לו חלום רע, והוא מתעורר, הוא התעורר, עכשיו יש לו עדיין את החלום הרע, לא, הוא כבר התעורר, הוא לא בחלום, הוא פה. לא אכפת לו מה היה שם, הכלב נשך אותו, הוא פה, הנה אין כלב, התעורר. שיש מורים רוחניים שהם כאילו מגדירים התעוררו. אבל למה זה לא באמת התעוררו? כי הם עדיין פה. הוא יכול עד מחר לספר שהוא התעורר ומבין שהכל חלום. הכל חלום, אבל אתה עדיין בורח מהכלב, נכון? אבל זה חלום, למה אתה בורח מהכלב? אז זה עוד יותר גרוע. הוא גם חושב שזה חלום, הוא גם בורח מהכלב. זאת אומרת, זה לא באמת נקרא להתעורר. כשאתה מתעורר, אתה מתעורר. עכשיו, זאת אומרת שאם בן אדם נמצא פה וחושב שהכל חלום והכל אשליה, הוא עוד יותר סובל. כאן הוא לא יכול למצוא עניין, הוא גם לא יכול לברוח מפה. הוא גם לא יכול לברוח מפה, והוא גם לא יכול למצוא פה עניין. כן, אני חושב שאני יכול למצוא עניין עוד יותר דווקא בגלל שהוא... דווקא בגלל שזה חלום, אז זה יותר יותר אפשרויות, זה ענייני, סיפור. לא, אבל הם חושבים שזה רק חלום, זה רק אשליה. זה מה שנקרא האחדות השקרית. זה רק אחד. זה רק שווה. שום דבר פה לא משנה. אתה צריך לאהוב את הכל באותו מידה, ואז אין שום משמעות לשום דבר, ואז אתה בבית כלא אחר. עכשיו, המשחק... נוצר מהשילוב, שזה גם משנה וגם לא משנה, שניהם, שיש לך את השילובים, יש לך את השילובים. עכשיו, אתה בא לנקודה, זה לא רק, זה לא רציני, זה גם רציני וגם, זה גם בכלל לא רציני,
יש לי שאלה. מה את אומרת על בעיית הרעבים באפריקה? זה חשוב. זה רציני. מה את אומרת על הבעיה של הפילים שרעבים, של הפילים שרעבים באפריקה? רציני. מה את אומרת על הבעיה של הפילים שרעבים פה? רציני. פה. יש פה פיל ורעב. מה את אומרת על הבעיה הזאת? אני אתן לך דוגמה. עכשיו בפייסבוק מראים לך תמונה של כלב שהתעללו בו. זה רציני. רציני. אם עכשיו אני שואל אותך, מה דעתך על הכלב שנמצא פה עכשיו, שהוא עומד למות? סובל. מה, זה רציני או לא רציני? לא רציני, אין כאן כלב. החיים האלה רציניים בדיוק כמו הכלב שנמצא פה. אפילו פחות מזה. הכלב שנמצא פה עוד יכול להיות פה כלב, אולי זה רציני קצת. אבל אני אומר לך שהחיים האלה הם פחות רציניים מהבעיות של הכלב שלא נמצא פה. כי הכלב שלא נמצא פה, יכול להיות שאולי יש פה כלב ולא ראה אותו. אולי יש פה כלב ולא ראה אותו, אולי יש עוד בעיה. אבל החיים האלה כל כך לא רציניים, שהם פחות רציניים מהכלב שלא נמצא פה. אה? לא. כי מה זה משנה תכלס? זה משנה? למי זה משנה? לא משנה אף אחד. אז לא משנה הכלב, שלא פה. לא, אני רציתי להקצין לה עד כמה החיים לא רציניים. החיים, כמו שהיא לא מוטרדת מהבעיות של הכלב הגוסס שנמצא פה, ככה החיים לא רציניים, ככה זה לא משנה שום דבר, אבל אני מקצין עוד יותר. שום דבר לא משנה, שום דבר לא משנה אפילו פחות, כאילו זה כל כך לא משנה, שזה אפילו פחות אמור להטריד אותך, ומה שמטריד אותך הבעיות של הכלב שנמצא פה. הכלב שנמצא פה לא מטריד אותך, נכון? מה שקורה בעולם אמור להטריד אותך פחות מזה. אמור? מצד מסוים. אבל כן, אתה הולך לצדדים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עכשיו את רואה כלב ברחוב מתעללים בו, מזלזע אתה רואה. עכשיו, האם את מוטרדת מזה שעכשיו מתעללים פה בכלב? לא. כי אין פה כלב, נכון? אני אומר לך שבקיצון את צריכה להגיע למצב שגם אם יתעללו בך אישית, זה יטריד אותך פחות ממה שמטריד אותך שמתעללים בכלב שנמצא פה. כאילו, את שאלת אותי בהתחלה, מה זה לא משנה, זה לא רציני? זה כל כך לא רציני שזה כלום. כלום! איננו, כלום! תבין, כי הכלב שפה נמצא ברמת הפוטנציאל, פחות מהכלב שפה זה כלום. אני אומר לה, לא, זה לא אמור להטריד אותה כמו הכלב, כי הכלב זה מטריד אותה ברמת הפוטנציאל. אולי יש כלב, האופציה מטרידה. אני אומר לה, גם פחות מזה. זאת אומרת, להיות מוטרדת ברמת... זאת אומרת, זה בכלל, העולם הזה אמור להטריד אותך בדיוק כמו שכלום הוא מטריד אותך. כלום, כלום, יכול להיות, כלום. מה הוא מטריד? כלום, זה כלום. מה יש פוטנציאל, אתה יודע. לא, אז אני אומר, פחות, פחות מהפוטנציאל. אני נותן לך את שני הקצוות. קצה אחד אומר, תהיה מוטרדת מכל דבר. כל דבר אמור להטריד אותי. למה זה לא עומד מסודר? אני רוצה שיהיה מסודר. כל דבר מטריד אותי. תכלס, נכון, למה זה לא מסודר? תדעי לך שעכשיו בגלל שזה לא מסודר, תפרוץ מלחמת העולם השלישית. איך, מה הקשר? אני אתן לך את הקשר. זה לא מסודר. היא מסתכלת על זה. זה גורם לה לבלבול במחשבות. היא תריב עם בעלה. בעלה יריב.